אהלן ינון, אנחנו כאן בגני ישוע תל אביב. מקום שבדרך כלל עומד אדם יורם שפטל, ככה, עם התוכנית שלנו. זה נכון, אני לא בטוח בשעות האלה. לא בשעות האלה ולא בתקופה הזאת, אבל אנחנו רגע לפני שנתחיל, עומד איתנו גם כאן אורן חזן, מיד אנחנו פותחים עם התוכנית שלנו כאן, עם האולפן הפתוח, פתיח קצר, ואנחנו מיד מתחילים. אלינו כאן חזרה בגני ישוע בתל אביב. ערב טוב לכם, צופי ערוץ 20, כאן עם האולפן הפתוח. השאלות שלכם באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 04-04 ערוץ 20. יורם, אין חדש תחת השמש, הפגנות, מחאות, טוב. עניינים, הכל... טוב, אני חושב שאתמול והיום דווקא אין הפגנות. לא, לא יש היום. היום זה 200 ומשהו איש. בוא נגיד פחות 100 חייזרים, כמה זה יוצא, לא יודע בערך, אני לא יודע, אבל מה שהולך שם אנחנו רואים בימים האחרונים, זה לא הדבר הכי יפוי שיש, אבל בוא, אתה יודע מה, אנחנו נותנים להם יותר מדי במה. דבר אחד בטוח, העם לא מפגין. כן. זה אפילו משהו לא דומה להפגנות של הספסוף של רוטשילד משנת תשע"א 2011. אפילו לא דומה מבחינת ההיקף. והמקומות, אז דרך אגב, היה בכל הארץ ממש, והיום משהו שאפילו לא מתקרב לאותם ממדים, העסק התמוסס מעצמו, אין לו שום השפעה של ממש, אבל יש כאן, שוב, גם בהיבט של ההפגנות, אכיפת חוק בררנית. לא דין אחד להפגנות מצד ימין של המפה הפוליטית, כדין הפגנות מצד שמאל, אותם, המשטרה, הפרקליטות, במילים אחרות, כל כנופיית שלטון החוק, מחבקת בחום ובאהבה, ומשמשת למעשה כממריץ שלהם, כאשר הדובר זה הספסוף של האולפנים המחבל או תקשורתי. אלה למעשה עומדים בראש ההפגנה. הם לא מדווחים על ההפגנה, הם ממש מדבררים אותה, מעודדים אותה, ובפועל עומדים בראשה. תשמע, כל הזמן אומרים שינויים צריך, ופסקת ההתגברות מלאה, לא מפסקת ההתגברות, אלא אחר כך נדבר על זה שוב, כי שאלו שוב בעניין הזה גם אתמול, אבל מה שאתה, אפשר לקרוא את הספרון שאתה כן. שם הוצאת, מה לא צריך, שצריך לעשות עם מערכת המשפט? אבל כל פעם חוזרים כשבית המשפט עושה מה שהוא רוצה. אמרתי כאן ליד בן ארית שלם, אמרת היא לא תשלם. לא יקרה כלום, זה באמת הולך לקראת זה, עוד מעט אנחנו נרחיב בזה, אבל שוב אני לוקח אותך לשאלה הפשוטה, אם זה ככה, מחר יחליטו על חוק שהוא למעשה מסנדל את האפשרות שבגץ יעשה מה שהוא רוצה, ובגץ ייקח את החוק הזה ויגיד אני לא שם עליכם. זהו שלא. כמו שאני אמרתי כאן בשידור, חזור ואמור, עשרות פעמים, לפני שבגץ נתן את פסק הדין, שבו הוא אישר לנתניהו להרכיב ממשלה, שבו הוא אישר את ההסכם הקואליציוני, שבו הוא אישר את הסידור של ראש ממשלה חליפי, אמרתי שבגץ לא יעיז לגעת בזה, הן בכובע הפוליטי הישיר שלו, כלומר, בגץ שהיה גורם לבחירות מועד ד', אם הוא לא היה מאשר לנתניהו להרכיב ממשלה, מה זה מאשר? החוק, חוק יסוד מאשר, כן? אבל אם בגץ היה חלילה פוסל את המהלך, בכובע הפוליטי שלו הוא היה מחסל את עצמו פוליטית, וגם בכובע המשפטי, בגץ עד היום לא נגע, ובהרבה פסקי דין הוא אומר שאין לו סמכות לגעת בחוק יסוד. לכן, חוק יסוד הפרדת הרשויות, שיעקר את ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ, הוא חוק יסוד שבגץ לא ייגע בפסיק שלו, בפסיק אחד שלו, וזה יהיה הסוף, הביצוע של היו ברכן, כן לשבור את הדיקטטורה של בגץ, ולהחזיר את הדמוקרטיה ואת השלטון לעם. טוב, בוא נלך ככה לענת פרטוש, אמרתי לך אתמול שביקשו שוב הסבר על הנושא הזה של פסקת ההתגברות, ענת פרטוש כותבת שיסביר על פסקת ההתגברות, על הצעת החוק של הילד שקד, מה שנקרא. ברצון רב, הצעת החוק של הילד שקד, היא אסון משפטי, פיגוע משפטי, חד וחלק. כל כך למה? כיום אין בשום חוק יסוד
קל וחומר בחוק שאיננו חוק יסוד, סמכות כלשהי לבגץ לפסול חוקים. יתרה מכך, הפרוטוקולים, הפרטי קולים של ועדת חוקה, חוק ומשפט, שדנה בזמנו בשנת תשנ"ב בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, מלמדים שלא הייתה כל כוונה להקנות לבגץ באמצעות חוק יסוד כבוד האדם וחירותו סמכות לפסול חוקים. מה בא הילד שקד לעשות? היא אומרת ככה, הכנסת ברוב של 61 תוכל לפסול, תוכל לבטל החלטת פסילה של בגץ לגבי חוק שהתקבל בכנסת. מה פירוש? פירוש שהילד שקד בהצעת החוק שלה, שנקראת פסקת ההתגברות, נותנת בסיס משפטי חוקתי לבית המשפט העליון לפסול חוקים, משום שבזה שהכנסת יכולה רק ברוב של 61 לבטל החלטת פסילה של חוק של בגץ, הכנסת למעשה מכירה בשוד המשפטי שביצע בגץ בכובע שלו כדיקטטורה של בגץ לפסול חוקים, בניגוד למה שכתוב באיזשהו חוק יסוד או חוק רגיל במדינת ישראל. לכן זה פיגוע משפטי. כיום אנחנו יכולים לומר בפה מלא, בכל מקרה שבגץ פוסל חוק, זוהי פיראטיות משפטית, שוד משפטי, אין לו שום סמכות לעשות כן. יסוד היסודות של הדמוקרטיה אומר כך, לכל אזרח יש זכות לעשות כל דבר, למעט מה שהחוק אוסר עליו במפורש. לכל רשות שלטונית, ומערכת המשפט היא רשות שלטונית מובהקת, אין רשות לעשות שום דבר, למעט מה שאותר לה מפורשות בחוק. ולכן, ההצעה שממילא לא תתקבל, שממילא באה רק להביך את הקואליציה, ההצעה הזאת, אם חלילה תתקבל, היא פיגוע משפטי חוקתי חמור מעין כמותו. טוב, שואל כאן משה יעקבי, בוא, כנס אורן חזן, חבר הכנסת לשעבר, מצטרף אלינו, ערב טוב. שהשיל כמה דיוקרטיות. אתה חושב שפה זה הכנסת שאפשר לאחר? שלום, דווקא בכנסת הייתי מקדים, הייתי צריך לצעוק בשביל עם ישראל. פה אני מעביר את הזמן דניני. כן, אבל בסוף אתה יודע... מכובדי שפטל. ברוך השם, ברוך השם, אנחנו כאן בתל אביב, אתה יודע, גני ישוע, בדיוק אנחנו עוסקים בנושא של פסקת ההתגברות. תל אביב רגע מתל אביבים, כולם מפגינים בבלפור. מה זה כולם? כן, אתה יודע, כולם מפגינים בבלפור. אגב, כותבת פה עוד מעט, סליחה, כותבת פה שוב, רונית, אני עוד מעט אבדוק את זה, אבל רונית כותבת ששוב, הם מפגינים כעת במושב חירות. ליד ביתה של יד בן ארי, ושוב מחשיכים להם את האור. ושוב... מחשיכים להם. נביא פרוז'קטורים, מה הבעיה? ושוב לא תמצא שום ערוץ תקשורת שמתאפיין באספסוף המחבל או תקשורתי של האולפנים, שידווח על ההפגנה הזאת. אני יש לי בקשה. שולחים להפגין מול נשיאת העליון, שולחים להפגין מול בן ארי, שולחים להפגין מול כל אחד ואחת מאלה שמנסים לגנוב את השלטון בכוח, תודיעו לי. אני לא רוצה לשמוע בדיעבד, אני אשמח לבוא להיות איתכם שם, כי הזכות להפגין קיימת גם מול האנשים האלה. הם איבדו את הכיוון, הם מנסים לקחת לעצמם מלוכה לא להם, הם מנסים להשתלט באמת על המדינה, ללא כל קשר לימין ושמאל, ואני אשמח להיות שם לצד עם ישראל האמיתי שזועק, כי זו זעקה שצריך לצעוק אותה, כי אנחנו מדרדרים אל תוך תאום, חייב להזכיר, אני לא יודע אם דיברתם על זה קודם, שהדברים שהיום אנשים מתפקחים לגביהם, יורם צועק המון שנים, והיום אנשים פותחים את העיניים ומבינים אותם. הכרסום האמיתי של יסודות הדמוקרטיה ושל מדינת ישראל מתחיל במחוזות האלה, של אנשים שאיבדו לחלוטין את ההבנה של מהי הפרדת רשויות, מהי מדינת ישראל, על בסיס מה היא הוקמה. אני רק חולק עליך, הם לא איבדו, הם יודעים היטב, והם פשוט רוצים באמצעות מדינת עומק פקידותית מצד אחד, דיקטטורה של בגץ מצד שני, לשלוט במדינה ללא מעצורים. אין בינינו מחלוקת, הם לא איבדו כיוון. אתה צודק. הם יודעים בדיוק את הכיוון. הכיוון הוא דיקטטורה בגצית פקידותית של מדינת עומק. אני מקבל בדיוק כמו שכשאמרו שהשמאל שכח מה זה להיות יהודים, אני אמרתי, הוא לא שכח, הוא בוחר לא להיות יהודי.
צריך להבין את זה, אגב, לא כולם, אבל זו מבחירה. כן, אבל אתה יודע, אבל אתה לא שומע אחרים שאומרים נגד אלה שבוחרים. לא, אז יש לי כן, אבל מחלוקת אחת איתכם, והיא עצומה. זה נכון שבבגץ יש שופטים שלוקחים לעצמם בחורה לא להם, זה גם לא הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו, זה לא הסיפור בכלל, וגם לא להפך, הם לוקחים לעצמם שלטון לא להם, הם לוקחים לעצמם אידיאולוגיה לא להם, זה נכון. זה גם נכון שהפקידות במדינת ישראל השתלטה על מרכזי הכוח, וזה אפילו נכון שהיועצים המשפטיים, במקום לייעץ, הפכו להיות הקובעים והמחליטים. הפוקדים המשפטיים. נכון, אבל המחלוקת העיקרית שלי איתכם, שמי שגרם לכל הדבר הזה, אלה נבחרי הציבור. נבחרי הציבור היה להם נוח במשך עשרות שנים להתייחס לבגץ כשכפץ אנושי. מה זה מחלוקת איתנו? אני אמרתי אחרת. לא, לא איתכם ספציפית, אבל כשאני רואה את כולם זועקים נגד בגץ, מבלי לבוא לנתניהו בטענה למה הוא לא מעביר פסקת התגברות, יש להם שבר עמוק בהבנה. אז קודם כל, אני דיברתי כאן ארוכות נגד פסקת ההתגברות, ובעד טיפול שורש אמיתי בדיקטטורה של בגץ. זה קודם כל. שנית, על נתניהו אפשר לומר כל דבר, אבל דבר אחד אי אפשר לומר עליו, שהוא כסיל פוליטי. לא, הוא אופורטוניסט. אני חושב שהוא השועל הפוליטי. אני מסכים. מספר אחד, בהפרש עצום מכל אחד אני אחר. מסכים איתך. נתניהו לא יעזור עוז להכריז מלחמה נגד הממסד המשפטי. הוא בנה אותו. כאשר, ממש לא, כאשר אף פעם לא היו לו 61 חיילים מקף חקים שיצביעו בעד חוק יסוד שיעקר את כל ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ. אתה יודע, אני חייב... לא, והנה מצאנו מחלוקת. הנה מצאנו מחלוקת. בדרך לקיצון יש כמה תחנות. אין שחור או לבן, ומי כמוך יודע, עם כל הניסיון שלך שהוא רב משלי, כמובן בועז, עם הידע, היכולת והניסיון, היום יומי, וההתעסקות היום יומי בדברים האלה. אין שחור או לבן. אני יכול להעיד שלאורך הדרך היו תחנות שבהם היה אפשר לצמצם את הכוח, להעביר פסקת התרבות כזו או אחרת, מצומצמת יותר או פחות, ונתניהו בחר שלא לעשות את זה. לא אני, נכון, אתה לא יכול, תראה, לא נכון, כמו גם שאני גם... לא יכול לחלוק עליך, על ייצוג שאתה עשית בבית המשפט, כיוון שלא הייתי שם איתך, ואני לא יודע מה יצא מפיך, אתה לא יכול לחלוק על העבודה שלי, מה שראיתי, שמעתי וחוויתי על בשרי. אף פעם לא היה בכנסת. כך למשל את הכנסת ה-20, שאתה היית חבר בה, מתחילתה ועד סופה. בכנסת ה-20, מי שתרפד ומודע, בכוונת מכוון, אני מחייך, את השמדת הדיקטטורה של בגץ, היה אדון כחלון. יש לי שאלה. תתקן אותי אם אני טועה. בועז, ברשותך. תתקן אותי אם אני טועה. אני לא זוכר, כי כנראה אולי מפאת גילי, הייתה הצבעה שלא עברה? זה אי פעם הגיע בכלל להצבעה? לא מגיעים. נתניהו לא יביא בשום פנים ואופן, בעניין כל כך... אני לא מאמין שאתה נופל בקונץ פטנט שלו, אני לא מאמין עליך. אני מתקשה להבין ולהאמין שאדם כל כך חכם כמוך. נתניהו מספיק נבון כדי שבנושא כל כך מרכזי, כאשר כך לא נאמר, לא יקום ולא יהיה, לא אתן ידי לפגיעה כלשהי בבית המשפט העליון, ויש לו 10 מתוך 67 הח"כים של הקואליציה, לכן נתניהו לא הביא אף פעם להצבעה הצעת חוק יסוד שתחסל את הדיקטטורה. אני לא קונה את זה. נתניהו יכל לסתום לכולנו את הפה ברגע, להביא את ההצעה, לראות שהיא נופלת, הרי זה לא, או שאם היא נופלת אי אפשר להחזיר אותה לעולם. את המשחק הזה, יורם, את המשחק הזה, את המשחק הזה למדנו ועברנו וראינו. זה בדיוק כמו שנתניהו מבטיח ריבונות שלעולם לא תהיה, מבטיח סיפוח שלעולם לא יקרה, מבטיח לפנות את חן אל האחמר, אך זה לעולם לא יקרה. אתה בטוח שאתה רוצה לחזור לליכוד? אני מבטיח, נתניהו מבטיח. כי גם זה כנראה לי לא יקרה. יכול להיות, מבטיח, לא. יכול להיות שאני לא, יכול להיות שאני לא אבחר לחזור לליכוד, אני בליכוד, וגם פקדתי אלפי אנשים בשנה שחלפה, אבל רק משפט אחד, רק משפט אחד. זה לא תוכנית ויכוחים. לא, חלילה, חלילה, רק צריך להכיר במציאות. נתניהו לא הכיל באחד ביולי את הריבונות, משום שנתניהו חזר ואמר כל העת ולא שינה את דעתו, רק אתמול חזר על זה שוב. הוא הבטיח להכיל את הריבונות בתמיכה עכשווית של ארצות הברית. אבל הוא יודע שזה לא יקרה, אז אל תבטיח. המשחק הזה הוא משחק פסול. סליחה. זה נקרא עונה.
זה לא הונאה. ההופעה והדברים שנשא בבית הלבן לעיני העולם כולו, תוכנית נוראית. הנשיא של המעצמה הראשונה תוכנית בעולם, תוכנית נוראית. אינם הונאה, אינם שקל. לא, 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 אני לא מדבר עליו. אינם, סליחה, סליחה, כל מה שאמר דונלד טראמפ היה מסוכה מראש וכתוצאה מעבודה נמלים של 3 שנים של נתניהו. לכן בכלל הגענו... יורם, על מה אתה מדבר? אתה יודע מי חייך באותו יום, בועז? לי, לכן... לא, מי שחייך באותו יום היה ביילין. לכן הגענו לרגע הגדול שחווינו בו והתרגשנו בו כולנו... טוב, חברים, אנחנו צריכים לצאת רגע להפסקה. מיד אנחנו נשוב כאן, חלס נתניהו, לא נתניהו, יש כאן דברים... לא, סיפור אידיאולוגי, עניינים. אבל אמרת את זה כבר 700 תוכניות, בואו, מספיק. 650. אנחנו מבינים, זהו, הוא חושב ככה, אתה חושב ככה, אני חושב שתוכנית המאה צריך לזרוק אותה לפח. אמת, מסוכנת, נוראית. פסקת ההתגברות גרועה לגמרי. מסכים. פשוט לזרוק גם אותה באותה מידה ביחד, ולעשות משהו כוללני ורציני, אבל זה לא יקרה, למה? כי החברים שלך לשעבר מהכנסת כולם גיגונים דגים. חלקם חברי, חלקם העולם לא היום. חוזרים כאן לגני ישוע בתל אביב. מיד, מיד, מיד. כאן בגני ישוע בתל אביב, שוב ערב טוב חברים יקרים. אנשים שואלים אותי, אמרו לי, אני רציני מדי היום. פשוט הזמנתי ספיידרמן לפה. הבריז להפגנה בבלפור, כל ה... תחפושות שם, הקלוונג'ה והפוקימונים וכל מה שקורה שם. או החייזרים, כפי שקורא לזה יאיר נתניהו. את הוויכוח שלכם, כן? בואו נשים דברים על השולחן. הוויכוח שלנו אידיאולוג. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. תן, תן, עזוב, אני לא רוצה להמשיך, אני רוצה לחתוך. עכשיו תורי, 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 תורי. אין ולא היה מנהיג בישראל ברמתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, על כך אין עוררין גם בשמאל. כולם יודעים את זה. מחלוקות, מחלוקות, טענות, הכל בסדר. עדיין, עדיין... סליחה, תן לי, תן לי לסיים. דיברת, אתה רואה, תראה מה קורה לך. אתה מדבר עליו, אתה יוצא מהכנסת, אתה מדבר... תירגע. תשמע, תשמע, אני מבקר... אבל תן לדבר, אתה לא בכנסת. אני מבקר לא מעט את נתניהו מימין. חן אל אחמר, עזה, כל מיני דברים אני מבקר, אבל את האמת צריך לומר בקול גדול. אין אף אחד בגלריה הקיימת ובגלריה הקודמת, וגם בזאת שנחזית, וזאת שגם נחזית בעין, שמתקרב, לא ליד, שמתקרב לרמתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. וכל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, מתחברים להם רמטכ"לים, גנרלים, סיפורים והמצאות, השמאל, מה הבעיה של השמאל, יורם? אתה יודע מה הבעיה של השמאל? כל שני וחמישי יש להם שם חדש. הם מתחילים ללמוד קורות חיים, פאנק, מגיע אחד חדש. לא מספיקים. ומכריזים על עצמם כל הזמן, כי הם יודעים שהמילה שמאל, ואני גאה על כך שיש לי אחוזים קטנים בכך שהיא הפכה למילת גנאי בלקסיקון העברי. המילה שמאל היא מילת גנאי בשפה העברית, ולכן הם גם מרמים את הציבור, כמו כחול לבן, שהוא מיזם המרמה הפוליטי הגדול מקום המדינה, כשם שהוא קם הוא ייעלם בפרוטוקול. ואומרים, אנחנו לא שמאל ואנחנו לא ימין. הם צודקים, הם שמאל קיצוני. אני חייב רק מילה אחת ונסגור, איך אמרת את הנושא הרמטי? כבר סגרנו. כי אני אמרתי גם בפרסומות, גם לפני, ואני אגיד גם עכשיו, אין ויכוח שסביב נתניהו, זה כמו משחק של גוליבר בארץ הגמדים, אין לקחת ממנו את מה ששלו, אבל אנחנו מדברים אידיאולוגית. ברמה האידיאולוגית הוא הכין תכנית לחלק את ירושלים, הוא פינה את המונה, בית אל, נתיב האבות ויותר, הוא מביא את תוכנית המאה השיגורה מאוסלו, והיד עוד נטויה. אני לא כאן כדי שיחמיאו לי הביביסטים, או כדי שיחבקו אותי מצד שני. אני כאן לומר את האמת. והאמת היא ברורה, או שאתה ימין, או שאתה פייק ימין. במציאות הנוכחית, בין אם זה מול המסתננים, בין אם זה מול פרוטקשן לחמאס. מה ימין לדעתך? לצערי, אין באמת ימין היום. אין אידיאולוגיה ימנית, לא בהקשר של ישראל, כמדינה שלמה, ירושלים הבירה. שוב, נתניהו הרע במיעוטו, זה הקהל. אבל זה לא אומר שלא צריך לנער אותו. זה לא אומר שלא צריך לנער אותו כדי להחזיר אותו לשורה. סגרנו את הסיפור. כי הוא לעיתים מאבד את הדרך. טוב, יאללה, בואו נקפוץ לנושא. יש פה שאלות של הצופים. מדברים איתי כל פעם, בנו חושך לגרש, כותבים כאן על ה... זה תרתי משמע. אצל אליעד בן-ארי. עכשיו, מחר אמור להיות דיון בוועדה לתכנון ובנייה. פתאום דיון. על מה? בדיוק על יד בן-ארי. פתאום זה קופץ, מפברואר. כלום?
פתאום התקשורת עושה בלגן, התקשורת, אנחנו, כנרת ברש עם החשיפה שלה וכל הדברים האלה, עושים את כל הסיפור הזה, ופתאום זה. עכשיו, מה אומר לי? כן, מה אתה רוצה לומר? הוועדה, ככל הנראה, תחליט לתת בדיעבד היתר לחלוקת הדירה. אז אני רוצה... וחסל סדר פסח. אתה באמת חושב? כן. לא, אני רוצה לקרוא לך, אני רוצה לקרוא לך. תשמע, הרי אני ציטטתי כאן את אישי אדוארד, עורך דין אישי אדוארד, שהוא סגנו במלא מקום ראש העיר. כן, כן, בראש העיר. והמשנה ליושב ראש הוועדה... איש יקר בפני. המשנה של יו"ר הוועדה לתכנון ובנייה שם. אגב, הוא ליקודניק. איש יקר. נכון, ליקודניק. עכשיו אני ככה חושב על זה, לא שזכרנו את זה עד עכשיו. והוא אמר לי בשבוע שעבר, אין מצב שאנחנו נוותר בעניין, אתה אמרת לי בסדר, בסדר, בסדר. לא, לא, הוא לא יוותר. לא, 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 רגע, הפתעה, הפתעה, פוקימון. כן. איך קוראים לאלה שזורקים עוד פעם, לא זוכר. אני כותב לו, אני מראה לו היום דברים שכותבים ברשת החברתית בעניין הזה, אז הוא אומר לי, ישנם לא מעט דברים, אני קורא שאין להם שחר בפוסט, כל אחד רשאי לכתוב, תתתתתת וכל זה. אני שואל אותו, בכל מקרה, יש לכם כוונה לאשר לה? יש לכם כוונה ליישר ליד בנרית עבירות הבנייה הפליליות שהיא ביצעה, לבשר, לארגן את זה עכשיו ולסדר ולאשר? הוא כותב, הנושא יעלה לדיון ושם תתקבל החלטה בהצבעת שבעה חברי מועצת עיר שהם חברי ועדת תכנון ובנייה. ואז אני אומר לו, ממתי? אני כותב לו, ממתי חברי המועצה קובעים? נעשתה עבירה, טובה צריכה לעמידם לדין, זה הנועלים. זה לא, חברי המועצה לא יכולים לאשר את העבירה. זה לא מדויק. רגע, רגע. הלו, עברנו את זה כבר, זה היה פעם. עכשיו הם לא יכולים. אוקיי. עכשיו הם לא יכולים אחרי שלא יקרו קורה, פעם. צריך לזכור שזה קורה. ואז הוא כותב, אני לא צודק, מפקפק ואז הוא כותב לי, אתה צודק בסמכות הטובעת לבחון האם קיימת עבירה ולהגיש כתב אישום בהתאם לשיקול דעתה. במילים אחרות, אתה מבין בין השורות, סלחו לי למילה חרטבונה. כן. לא חרטבונה, יש פה... בונה חרטה. יש פה מעשה סיני, מכוער ודוחה. ולא בפעם הראשונה. כי הראשונה. אני אומר לך, מעבר לעניין, שאין אפילו בקשה של הגברת ליאת בן ארי לאשר לה בדיעבד את חלוקת הדירה. אפילו זה לא קיים, ובכל זאת הוועדה מתכנסת לא, יש, כדי יש לדון. יש בקשה ליתר שהם ביקשו לאשר את, את הדברים שלהם, הם מילאו את זה והורידו את זה מסדר היום של המועצה הקודמת. עכשיו פתאום, מהר מהר, לארגן את הדברים האלה, בתוך כל החושך שעושים שם ליד כן. הבית שלה, כדי שההפגנות כן. שם... לא יאמן, אתם מבינים? לא יאמן. אצל ראש הממשלה מאירים את האזור, ושם עושים הפגנות. ומחשיכים. טוב, כפי שאני אמרתי, אני צופה שהפרשה הזאת תסתיים בלא כלום, כמו שהפרשה של הגשת תצהיר כוזב לבית משפט, עבירה שדינה כמו עד, דוד, שבע, כמו נלפיש, עד שבע, כמו שבע שנות מאסר. ואם תהיה פנייה לבגץ? נו, באמת. נו, באמת. אתה רוצה שאחרי זה יחלט את השמנת, לא הבנתי. תראה, כבר לפני 30 שנה אמר עורך דין דרור חוטר ישי, כשכיהן כראש הלשכה, לטעמי האדם היחיד שהיה ראוי לתואר ראש לשכה מהקמת הלשכה בשנת תשכ"א 1961, הוא אמר את הדבר הבא. ישנה סימביוזה של 99% בין הפרקליטות, הכוונה לפרקליטות המדינה, לבית המשפט העליון. וכל המוסיף גורע. אני רק רוצה להגיד משפט אחד. נתניהו? אני... סתם, חזרתי, אתה מאשים אותו בהכל. אני חס וחלילה, לא, אל תתבלבלו. אני לא מאשים אותו בהכל. אני רק אומר... תראה איזה תנועה יש כאן. אני רק אומר שבתוך הבליל של הספינים צריך להירגע ולהסתכל גם על הדברים שבהם הוא לא בסדר. כי אם אנחנו... עזבו את זה כבר, ליאת בן ארי. לא, אז ליאת בן ארי. קודם כל, אני מכיר את ישי ואני לא מפקפק ביושרה שלו. אני בוחר לסמוך עליו מבלי לדעת מה תהיה החלטתו מחר. אני מקווה מאוד שהם יהיו מספיק אמיצים ללכת עם הדבר הזה למול התובעת המקומית כדי להגיש כתב אישום, לפחות לפתוח בחקירה כדי לבדוק את העניין ולא לאשר עבירה בדיעבן. רק מה? אומרים, איזה הוא חכם הרואה את הנולד? זה לא אומר שהוא נביא. הוא חכם והוא רואה את הנולד כי הוא ראה דברים כאלה בעבר, והוא מזהה את אותם תהליכים היום. אנחנו רואים פעם אחר פעם איך כל דבר שקשור לחונטה המשפטית, או לפרקליטות, או בתקשורת, כנופיית נסגר... כנופיית שלטון החוק. אתה מגדיר את זה מצוין. לא אני, נסגר, נשיא המדינה. נסגר נכון, מצוין. זה לא אני, נשיא המדינה. אחד המשפטים הבודדים שאני איך שהוא יכול מצטט. להסכים עם האיש.
אני רק מצטט. אני אומר שבסוף הם סוגרים לעצמם, הם מקפלים לעצמם, הם בשמור לי וישמור לך, ולא רק הם עושים את זה, הספינים שלהם, בניגוד לפוליטיקאים, שהספינים של הפוליטיקאים מסתכמים במילים, במקרה שלהם הספינים מסתכמים בכתבי אישום, תופרים כתבי אישום. אני מפנה אותך לכך שבעברית לא אומרים ספין, אלא סחריר. סחריר, אני מכיר. סחריר, אז אנחנו... אנא, במיוחד כחבר כנסת לשעבר, אז אם כבר מדייקים, אז זה חבר הכנסת. בית הנבחרים של המדינה היהודית, נא להשתדל לסלק מהלעז העברי את הלעז, ולהשתמש בעברית נקייה. סחריר. טוב, אני ככה, בזמן שמדברים, אני מסתכל ככה במסך, ואני רואה שמאחורינו רואים עוד פעם מנופים ובנייה, עברתי קודם דרך רמת גן, מנופים, תראה, ובנייה. תראה, אני העתקתי את משרדי. הרגע דיברנו על סחרירים. אני העתקתי את משרדי ממש לפני מספר שבועות מהבורסה בתל אביב לאזור המסחרי הכי מתפתח במדינת ישראל כיום, וזה בצפון בני ברק, ושמה כעת בבנייה 11 מגדלים וקניון, הם בגב שלנו, אלה המנופים שלהם. שכל אחד מהם מ-30 קומות ומעלה, ורובם 40 קומות. בדיוק, אלה המנופים שלהם תמיד. אלה הם המנופים שראית כשבאת למשרדי כדי לקחת. רואים אותם גם ברקע, ורואים אותם גם ברקע כאן מאחורינו. בכלל, איפה שאתה נוסע בארץ, אתה רואה מנופים או דחפורים. דחפורים או מנופים. בכל מקום. תשתיות ומבנים. צר לי. הנה עוד פעם התחלת. לא, כי שוב, אלה סחרירים זולים. זה שיש מנופים, זה לא אומר שהכל בסדר. אף אחד לא אמר שהכל בסדר. לא, אני מבין לאן אנחנו, לאן הסירה הזאת שטה. לא, אתה לא מבין לאן הסירה שטה. אני רוצה לייצב את המציאות. אנחנו מדברים על זה כל יום, שכל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו רואים בנייה בארץ ישראל. זה לא אומר... ורואים את המדינה הזאת מתפתחת. זה לא, עצר לי. זה לא אומר שהכל פה. אני אספר לכם סיפור. יום אחד הייתי... 40 שניות לסיפור. ב-32 אני אגמור אותו. הייתי בקזינו, רחמנא ליצלן. עמד לידי חבר ואומר לי, תראה מה זה, זה שמח, והוא צועק, וזה ליד הרולטה מוחא כפיים, תראה כמה זוכים, כמה מאושרים. אמרתי לו, אתה שומע רק את המאושרים, כל השאר בוכים בשקט. ככה גם במדינה, אתה רואה מנופים, אתה רואה אנשים בתור בשדה התעופה, אתה רואה אנשים יוצאים לחופשות, אתה לא רואה את הצרות ויש פה צרות. גם הקורונה, יש מדינה שאין בה צרות. אז בוא, לא נתרכז רק במה שיפה. תקשיב, אני באתי עכשיו, הייתי בקניון, הייתי בקניון איילון, מפוצץ. אין חנייה. גם ברמת אביב מפוצץ. סע לבני ברק. אדון אורן. רקלין במקרה. אדון אורן. מפוצץ. אדון אורן חזן. אתם עושים פה עוול. כל דבר הוא יחסי בחיים. אתם עושים פה עוול. במהלך הוויכוח, אני אמשיך להתווכח ולחפור לי באוזניה. אתם עושים פה עוול לחלשים. אתם עושים פה עוול למעמד הביניים. חזרנו חברים כאן, גני יהושע, תל אביב, האולפן הפתוח, מחצית התוכנית מאחרינו, אורן חזן כל הזמן מציץ בתגובות ורואה הכל נגדו. לא, אגב, לא הכל. לא, נכון, הכל. אח שלי לא הכל. תביא לי. לא הכל, אני אביא לך. מי שכתב בעד אורן חזן, עוד תגובה מחדש. ובית, אני חייב, ובית. אתה חבר שלי, אבל כולם נגדך. אני מצפצף על מי שנגדי. בסדר, אתה מצפצף. והסיבה היא פשוטה. לביבי אסור צפצף ולך מותר לא, מותר לו. א', מותר לו, והוא עושה את זה נהדר. רגע, בועז. אתה יודע, אורן, אני אוהב אותך ומכבד אותך. לא, אתה לא אוהב, אתה לא מקשיב. אבל אתה נזרקת מהליכוד, כשאתה יורד. בועז, נדייק. בוא נדייק. חייב לדייק, אני לא אוהב שקרים, צריך לדייק. א', מותר לו, וזה מה שהוא עושה, רק ההבדל ביני לבינו שהוא ראש הממשלה ואני לא, והוא צריך לדאוג גם לאלה שמצפצפים עליו. ב', אני מצפצף כי גם אלה שהיום כותבים נגדי, בסוף זה יגיע לפתחם. הוא לא דואג לאלה שמצפצפים עליו, מה שאתה אומר. בסוף, אני, יש לי מחתרים. הוא לא דואג לאלה שמצפצפים עליו. אני אדגיש... כל מה שקורה באיראן זה לא אלה שמצפצפים עליו. אני אדגיש עוד פעם... אתה שמאלן? לא, אני הולך ימינה. אני אדגיש עוד פעם. אני אדגיש עוד פעם מה ששלו שלו, ולצד מה ששלו יש הרבה ביקורת. ואני חייב להגיד דבר פשוט. השטות הזאת, הסחריר בגרוש וחצי, של יצאת מהליכוד, הוציאו אותך מהליכוד, אז אתה מדבר, הוא בולשיט. אני קורא לך מה שאנשים אומרים. אז בואו נגיד לאנשים,
אנשים זה בולשיט. לא, אבל או שהזיכרון... הוא עשור לו לצפצף. או ש... לא, אמרתי... לא, לא, אני אגיד את זה. לא, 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 נעצור. לא, נגמר הדיון. אני מזכיר שאמרתי את אותם דברים, גם כחבר כנסת מהליכוד. שמע. את אותם דברים בדיוק. לא, חייב להגיד את זה. די, אבל זה לא התוכנית. חייב להגיד את זה. זה נעשה בפטריוטים, לא בתוכנית שלנו. אני לא צריך להיות בפטריוטים. לא, שם אפשר להתווכח. לא מתווכחים. אנחנו עונים לתשובות של אנשים מהבית. אז מדברים על עובדות. אותם דברים נאמרו גם בכנסת. יאללה, טוב, אחר כך תתכתב איתם, כאן יש תגובות חיות. היום המשטרה מודיעה, ואני לקחתי כאן יובל שכתב קודם, ראיתי, ולא זוכר כבר את השמות, על הפרופיל המזויף. זה גם נושא שבאמת רציתי גם בלי קשר לדבר עליו, דן ארון, ההסתה נגד ראש הממשלה. היום משטרת ישראל אומרת, בדקנו, הפרופיל הזה לא מהארץ, הוא מישהו שמתפעל אותו מחוץ לארץ, בסדר, הגיוני. ביבי יצא בזוי. אבל אני אגיד לכם מה הקטע. הקטע הוא שמשטרת ישראל הוכיחה היום שהיא יודעת לבדוק מהר. אופה, בדקנו. כן. פייסבוק זרקו איזו מילה לפני כמה ימים, מעיין הדוברת הוציאה הודעה מהירה, אחרי שפנו, מיד הייתה הודעה של חברת פייסבוק, סגרנו את החשבון, ופתאום משטרת ישראל, פאק, רובוטריקים כזה, צ'ק, שלחו ספיידרמן, פאק, יודעים שזה מחול, בדקו, הגענו לבן אדם, הוא לא מהארץ. איפה כל היתר? רגע. אדון אפרים שמיר גר בארץ. רגע, רגע, רגע. אולי גם הוא כבר לא בארץ, לא יודע. רגע. אבל זה שזה בא מחול, זה לא אומרת שהחול הזה לא מופעל מפה. זה לא אומרת. כלומר, זה שבאופן ישיר זה בא מחול, זה לא סותר את ההנחה, את האפשרות, שזה בא מפה, ולכן אתה לא צריך לעצור... בא מפה כאילו בהנחיות אתה מתכוון, בדיוק, שיבינו למה אתה ולכן, מתכוון. ולכן אתה לא צריך לעצור את החקירה בגילוי המרעיש שזה בא מחול, אלא אתה צריך להמשיך בחקירה ולראות מי מפעיל את החול הזה. לא, אבל אתם הלכתם... עצר לי, אני חייב להתערב. אתם הלכתם רחוק למקום שהוא לא נכון, ואני אסביר למה. כמו שאמרת בו, אז הרבה אנשים שחיים אתה, כאן... יש משהו שאתה מסכים איתו? לא, להפך, אני רוצה לחזק אותך, כמו שאמרת. מה, מה קרה? לא בא לי. התשלום מבלפור קופץ, אחי? לא, אני קורא את התגובות. לא הבנתי, התשלום, אני לא יודע. אתה בקביעה, אתה יודע. אני שאלתי, אני לא יודע. אני מאלה שטובים, אני לא מאלה שמדברים. אני רק שאלתי, אני לא יודע. אז תחזור בך, כן. אני שאלתי, אתה יכול לענות, תגיד. לא, אתה תחזור בך. אתה יכול להגיד אין. אני לא, זה, עמית סגל. אני לא קבעתי עובדה, אני שאלתי שאלה. למה? עמית עבדתי אותו והוא שילם. בסדר. תקשיב. כן. אני אומר עוד פעם, אתה אמרת ואמרת נכון. אז פה במקרה הזה אמרו זה חול, אבל במקרים רבים מדובר באנשים פה בארץ. אתה יודע, פעם איימו עליי בפייסבוק איומים הרבה יותר קשים מכדור בראש, אמרו שישרפו את ילדיי כמו ששרפו את הנער הבוחדר, ימלאו אותם בדלק, ואמרו, אני אגיע אליך הביתה, אני אקח את ילדיך מהמיטה, ימלא אותם בדלק בסוף. המשטרה דווקא מצאה את הכותב, עצרה אותו, המליצה לפתוח כתב אישום, הפרקליטה מהפרקליטות סגרה את התיק, ואתה יודע מה הייתה הטענה? היא אמרה, אורן חזן הוא חבר כנסת, הוא אומר את אותם דברים על מחבלים, מה שלא נכון. אז אם הוא אומר את זה על מחבלים, מותר שיגידו את זה עליו. נורא. הבעיה הכי קשה, זה מסמך פנימי שהגיע לידיי, תרצו אני אביא לכם אותו, הבעיה הכי קשה שהם יודעים שיש אנשים שמאיימים פה, שיש אנשים שגם חותרים לפעולה. אני הלכתי בתל אביב, וניגשת אליי גברת, ואומרת לי, אתה אורן חזן, לא, אני אומר לה, אתה באבונותיי. והיא אומרת לי, תגיד, מתי כבר יורידו אותו? בוא, אז היא אומרת לי, מתי כבר יורידו אותו? אני אומר לה, את מי יורידו? היא אומרת, מתי כבר יחסלו את נתניהו? מתי? מתי יורידו את ההיטלר הזה? תשמע. והיא דוקטור מאוניברסיטת תל אביב, מרצה לפסיכולוגיה, תרצה המשטרה מוזמנת לבוא אליה, אני אגיד לה, יגיד להם בדיוק איך קוראים לה ומי ומה היא, אם רוצים למצוא את האנשים האלה, אפשר. למה תגיד לי איך קוראים לה, ואני אומר את השם שלה בפומבי בשידור. אז אני אגיד לך בשמחה, לא שאני מפחד, תגיד לי, אני תגיד לי מי האישה הזאת. ואני בהפסקה הבאה, ואני אומר את השם של היצור המתואב והמחלי הזה, כאן בשידור חי. כתבתי על זה, היא בהחלט יצור מתואב ומחלי, היא בהחלט ראויה לקבל עונש. אף אחד לא יצור. אבל אני רוצה, אני רוצה לחזור לנושא. לא, לא, זה יצור. אני רוצה לחזור. רק צריך להבין. אני רוצה לחזור לנושא ולומר את הדבר הבא. היועץ המשפטי לממשלה, הגרוע בתפקידו מקום המדינה, לא היה גרוע ממנו, הוציא הנחיה... הנוכחי לפני, או קודם? הנוכחי. הוציא הנחיה לפני זמן קצר, שאומרת כהי לישנה. הוא אוסר על המשטרה לפתוח בחקירה עקב איומים, או בפגיעה, או על החיים ממש, על נתניהו, או מי ממשפחתו הגרעינית, ללא אישור שיבוא לאחר בדיקה מעמיקה של פרקליט בכיר באמת. מפרקליטות המדינה. ההוראה הזאת היא סותרת
באופן חד משמעי את החוק. שערוריה. לשון חוק סדר הדין הפלילי אומרת כך, נודע למשטרה על ביצוע עבירה, ובמיוחד עבירת פשע, תפתח בחקירה. לא תחכה עד שפרקליט בכיר מפרקליטות המדינה ייתן אישור לפתוח בחקירה. יש רק חקירה אחת שצריך אישור כדי לפתוח בה. וזה חקירתו של ראש הממשלה, חייבת אישור אישי של היועץ המשפטי לממשלה, אבל לא חקירה של מי שמאיים על ראש ממשלה. יש משהו שצריך להגיד בכל, ותראה איך פתאום... רגע, ובכך, בפועל, אני לא אומר שהוא רוצה את זה במודע, אבל בפועל, מנדלבליט, היועץ המשפטי הגרוע ביותר מקום המדינה, מעודד מסע של איומים על שלמות הגוף, ועל עצם החיים של נתניהו ומשפחתו הגרעינית. אז צריך לומר וחלק. משהו, צריך לומר משהו ברור, שבכלי תקשורת אחרים שלא רואים לקרוא כלי תקשורת, זה לא נאמר. ההסתה כלפי ראש הממשלה נתניהו, וזה לא משנה מאיפה היא מגיעה, ההסתה כלפי ראש הממשלה נתניהו, היא הרבה יותר עמוקה, חמורה וקשה, מההסתה נגד רבין ערב הרצח. לא הייתה הסתה לדעתי. לא, אני הולך... בטח לא מבחינת... שלא יהיו פה יבנות. לא הייתה שום קריאה, אחת אפילו, לפגוע פיזית ברבין. לא, אני... לא לראות בו, ודאי שלא. לא לזרוק בקבוקי תבערה, שום כלום. אני הייתי ילד בהפגנות ההם, אני זוכר את התמונות, אני שומע את הקולות ואני שומע אותם בראשי עד היום, אי אפשר להגיד שמחו לו כפיים מהבוקר עד הלילה. הפגנה לא עושים בשביל למחוא כפיים. בוגד, אגב, קריאות בוגד הן לגיטימיות ומותרות על פי חוק. זאת אומרת, הפרקליטה שאמונה בפרקליטות על חופש הביטוי, זו לא הסתה. היא אפילו הגדילה ואמרה, אם אדם נאמר כלפיו, הוא בוגד וצריכה המדינה לאסור אותו ולהוציא אותו להורג על פי חוק, גם זו לא הסתה. אמרה זו בקולה. אני אמרתי את זה עשרות פעמים. אני אמרתי את זה עשרות פעמים. רק שעליך היו אומרים מסית, זה בדיוק ההבדל. ב-103 אמרתי את הדבר הבא. על פי סעיף 97 לחוק העונשין, יוסף פלביוס ביילין הוא בן מוות. לא על פי איזה ארכי פרחי ברחוב חלילה, כן? על פי סעיף 97 לחוק העונשין של מדינת ישראל, כי יוסף ביילין, כל הקריירה הפוליטית שלו, קורא להוצאת שטחים ריבוניים של מדינת ישראל ולמסור אותם לאויב. לא זה סעיף 97 מגדיר כבגידה שעונשה מוות. בחוק. אני אמרתי את זה פעם בכנסת, לא כלפה אישית, אלא כלפי השמאל. הגדרתי להם את החוק, הגדרתי להם את ההגדרה הלשונית מילולית למהי בגידה, בין אם זה בן אדם לזוגתו, בין אם זה בן אדם לחברתו, ובין אם זה בן אדם למדינה. סעיף 90... לא, יש הגדרה, אני יודע. סעיף 97 לחוק העונשין אומר מפורשות, מי שפועל להוצאת שטח ריבוני של מדינת ישראל מתחומה, עובר עבירת בגידה שדינה מוות. צער בדבריך. צער בדבריך, כי הממשלה רוצה לעשות את זה בתוכנית טראמפ. הצופים בבית יותר חשובים מפה. אמת. מהדיון פה. אופרה בן שטרית כותבת בהפגנות נגד רבין, ההפגנות נגד רבין היו נגד אוסלו, ההפגנות נגד נתניהו משנאה. נכון. ההפגנות נגד נתניהו הם נגד נתניהו, והפגנות נגד רבין, בדיוק כמו שהיא ציינה, היו נגד פשע אוסלו. על זה אין בינינו וזה ויכוח. וזה הבדל תהומי. לא, על זה אין בינינו ויכוח. הפגנות הימין לאורך השנים, בין אם זה באמת פשעי אוסלו ארורים, בין אם זו ההתנתקות, הניסיון לרדת מרמת הגולן, וכן הגירוש, הלאה וכן הלאה. הגירוש. כמובן המאבק על האינטיפאדה השנייה, שאבא שלי התחיל אותו באותה שביתת רעב מול הבית של ברק, שהוביל על ההתפטרות שלו, לעומת ההפגנות של השמאל שהם נגד ביבי. אגב, לכן אני לא לוקח בהם חלק. אין לי משהו אישי נגדו. אלי יוסף אביטן שואל, הוא מבקש, תאמרו מתי בחירות. עד נובמבר יוצאים לבחירות. לעניות דעתי, אנחנו לא עומדים לפני בחירות. בחודשים הקרובים. אני לא פוסל אפשרות שבעוד שנה אולי תהיינה הבחירות. כל עוד יש לנו מתקפת קורונה מחד, ו800,000 מובטלים מאידך, ופוליטיקאי נבון כמו נתניהו מההיבט הנוסף, נתניהו לא יוביל אותנו לבחירות,
נקודה. אני חולק חד עליכם. חד וחלק. אני חולק עליכם. זכותך? אני גם יודע... וזה עליכם, אני עוד לא אמרתי את דעתי. אני חולק עליכם על דעתו של יורם, ועל חלק מהאנשים שכותבים פה. אמרת שדעתם... אז אתה לחלוק על כולם, כולם נגדך. לא, לא על כולם. וואו, אתה בחיים לא הייתה לי. אתה יודע מה, אני חייב להגיד את האמת. אני רואה פה כותרת, אורן חזן אומר את האמת. בחיים, עשינו לך טובה. בחיים, לא הייתה לי תוכנית באולפן הפתוח, אנחנו תוכנית 300, או כמעט 350, או 60, או 70 תוכניות כבר, אני לא יודע כמה. בחיים, לא הייתה לי תוכנית ש-99% נגד פאנליסט. לא, אני אומר את האמת. אתה יודע, שהיית פה פעם עבר, הייתי מפרגן לך לתגובות בעד. לא, זה הפוך, אתה אומר. הכל נגדך, אורן. תקשיב. לא יודע, משהו. אני חייב להגיד משהו. אח שלי יקר, משהו בקופסה צריך לסדר. יש בעיה. בועז. במים זה תסדרו לו. בועז, אחי, לך כבר לא נותרו שערות על הראש, כנראה שיש סיבה. אני שומר על המעט שנשאר. יזום בזה בסדר, תאמין לי. אני שומר על המעט שנשאר, והסיבה היא כי אני שומר על האמת. האמת היא כואבת. אין מה לעשות. היא כואבת לך, אתה כאובה. אורן, אורן. בוודאי שהיא כואבת לי. אורן. שאני רואה את המסכנים, את החלשים. שאני רואה את הימין נמחק, בוודאי. אורן, אתה יודע מה מרגיז אותי מאוד. אתה יודע מה מרגיז אותי מאוד. לא אני, חבובות. אורן, אתה יודע... מיד מהחזון לגני ישוע בתל אביב, מיד. חרב השעה שלנו כאן אחרונה לתוכנית הזאת, כאן. מגני ישוע בתל אביב, ימים כתיקונם, שפטל, בתל אביב, אני חושב במועדים האלה, זה הופעות כאן באזורים האלה. זה נכון. שנה שעברה, רוד סיוארט, אם אני לא טועה. אני הייתי, כזה אני חושב שזה שנה שעברה. אנחנו אבל נמצאים בהופעת הגל השני של מתקפת הקורונה, שיש דרך אגב לומר לא קורונה, אלא COVID-19. זה השם הרשמי של הנגיף ממשפחת הקורונה. לא צריך לדייק. זה קורונה משפחה, שם פרטי, COVID-19. נרשום את זה, בסדר, נרשום. אנחנו יודעים, אני אומר שוב, אני לוקח אותנו רגע באמת, אנחנו נמצאים באמת במקום שהוא בעונה הזאת של השנה, מרכז הבילויים, נקרא לזה כך, ההופעות, יש כאן הופעות של אמנים רבים, הופעות של 50,000, 30,000, כמויות. היה כאן, הזכרתי, רוד סיוארט, היה עוד איזה, מי הזמר הגדול של השנה שעברה? ברח לשמו, עם השיניים הלבנות, נו, מי זה? ברח לשמו, גם הייתי בהופעה, ובאמת חילקנו אז כרטיסים לחיילים, ובאו באמת מלא, ומגיעים לכאן לראות, הם צוחקים לכאן מסביב על השיניים הלבנות, כי כולם יודעים מי אני מדבר, אף אחד לא זוכר את השם. אבל... אני לא בקי כל כך בצבע השיניים של האומנים השונים. כן, אני חייב להגיד לכם ששפטל בקי בשירים, שנות ה-50 וה-60, ופולנקה וניל סדקה וזה, אבל בסדר. פול מוסטפה אנקה. מוסטפה, בטח, הרבה לא יודעים. פול מוסטפה אנקה. טוב, פה לא מעניין אותנו. עכשיו מה שכן מעניין אותנו, שוב, אני חוזר לכאן. אני חוזר לכאן, אנחנו בתקופה הזאת, זה מה שקורה בכל העולם אגב, אבל בתקופה הזאת כאן בארץ, היינו רגילים לראות כאן, באמת, פקקים ו... ותן לי סיבה טובה למה זה לא קיים. אני לא מדבר על שלושה מועדים של הבחירות, שפה היה ליכוד. וגם כחול לבן, אם אני לא טועה, באזור. אבל הליכוד כאן, פעם אחד שלמה, פעמיים גני התערוכה. נכון. אורן, תגיד. כן. כתב לי כאן קודם רוני, שמי ש... בוא, אני אחפש את זה, שבליכוד מי שיוצא נגד המנהיג, או המפלגה או הבוחרים, אין לו תקומה. כך הוא כותב. צודק. אתה בבחירות הבאות, מה, תרוץ בצומת עוד פעם? במה? קודם כל, אני מזכיר לך, כי זה היה אצלך דווקא באולפן. אני... פקוד לליכוד, אני חבר ליכוד. בשנה שחלפה פקדתי למעלה מ-3,000 חברים לליכוד, שבעזרת השם בחודשים הקרובים גם תהיה להם זכות בחירה. זו פרופגנדה, אני שואל איך אתה תרוץ, זה מה ששאלת. לא, פרופגנדה, אני נמצא בליכוד, אני מתכנן, מתכוון גם לנסות לרוץ בליכוד. להגיד לך מה תהיה התוצאה, אינני יודע, להגיד לך שזה קל, לומר את האמת במקום שבולו, שהרוב הולכים בעיניים עצומות, מתוך DNA ששומר על המנהיג, לא. אבל אני מתכוון לעשות את זה, ובעזרת השם אני מקווה גם לצלוח את התהליך. אבל אני רוצה להתייחס למה שדיברת עליו, המקום הזה של ההופעות. אני לא מצליח להבין למה אי אפשר לאשר את ההופעות האלה. אני יכלתי להבין את זה בגל הראשון, אני לא מצליח להבין היום... הגל השני יותר חמור מהראשון. אני לא מקבל את האמירה הזו. הגל השני יותר חמור מהראשון. אני מסתכל על המספרים, אלפי נדבקים ביום, חולים בודדים מנגד, כל מספרי ההפחדה שסיפרו לנו לא קיימים, יש COVID-19, מחלה מסוכנת, רק מה, היא מסוכנת לפלגים באוכלוסייה. יכול להגיד לך שאני נמצא בקבוצת הסיכון הגבוהה, הריאות שלי עובדות 60%, ואני יודע שאני צריך להיזהר, אבל אם חובשים מסכה, שומרים על היגיינה, אם שומרים על הכללים, אין שום סיבה בעולם לא לצאת לחיים. COVID-19, או בשמו
פופולרי, קורונה מסוכן, בדיוק כמו שלאחרים שפעת מסוכנת, בדיוק כמו שלאחרים כל וירוס אחר מסוכן. הקורונה היא כאן והיא לא הולכת להיעלם. חיסון לא יהיה בשנה, שנתיים הכל, הקורונה. הכל, כל וזו אורן. וזו כבר לא תקופה, הכל, כל זו שגרה. אורן, והמחשבות, מחשבות יורם לס. אם היית עוקב אחריי ברשת, אז היית מלך שומע הקורונה. שאמרתי את זה עוד לפני שהוא הופיע לראשונה בסדר, בטלוויזיה. בסדר, אני אומר לך. אני, ההבדל ביני לבינו זה שהוא מתכחש למחלה גם עצמה. אני לא מתכחש למחלה. אני רק אומר לך שאני לא מקבל את זה, שעולם התרבות סגור, אני לא מקבל את זה שאין הופעות. בוא, אני חייב להגיד לך משהו, בוא, אבל בוא נהיה עכשיו באמת עניינים. אתה ישבת אצלי לא מעט פעמים. אמת. אוקיי? עד לפני שנה וקצת היית עמוס בפרגונים לראש הממשלה בנימין נתניהו. לא נכון. תן לי לסיים, אחר כך. צריך לדייק אבל, בוא. אחר כך תגיד שאני לא מדייק. היית עמוס בפרגונים לראש הממשלה בנימין נתניהו. בוא, אז אתה טועה. סלפי בכל מקום בארץ. עדיין. לא, באמת. בסדר, עדיין. בסדר. בכל מקום בארץ. עכשיו אתה יושב כאן שעה, באמת, אני אומר לך את זה ברמה האישית, אתה יושב כאן שעה, ואתה נשמע לי כמו, זה לא מפגיני בלפור, כי שם באמת הזויים, אבל כמו אלה ששולחים אותם לשם. אני. הכל נגד, קורונה לא, זה לא, זה לא, זה לא. יש אמת. מה קרה לך, עברת למרץ? לא קרה. עוד פעם, תראה, אורן, הערתי לך. מה קורה פה? אורן, הערתי לך. תזכיר לי מי זוכר. אורן, הערתי לך בהפסקה. יורם, אני לא זוכר להערות שלך. שהדבר שהכי לא מוצא חן בעיניי. בסדר, יעבור לך. שאתה כל הזמן מחמיא לעצמך. אל תפריע לי. אתה לא כל הזמן. אתה לא יכול לשבת לשאול מחמיא לעצמך כל הזמן אתה מחמיא לעצמך כדובר אמת ואני אמרתי לך שמנחם בגין היה פעיל 50 שנה אני לא מנחם בגין בפוליטיקה הישראלית אני זה לא הוא ואף פעם לא אמר על עצמו אף פעם לא אמר על עצמו שהוא איש דובר אמת אוקיי עכשיו אני ולכן כולם אמרו עליו שהוא כזה. עכשיו אני אעזור לך. ואני אומר לך שאיש אמת אמיתי יורם, לעולם לא לך. מעיד על עצמו בסדר, שהוא איש יופי, אמת. יופי, שמענו. עכשיו אני אעזור לך, בסדר? אני קודם כל אשיב לך. אני מזכיר... רק תראה מי כותב אחלה אורן, אבל אני, עזוב. כן. זה לא עזוב, נו. אני לא, לא זה פה, לא כן, מפריע טוב. לי. אני לא מתרגש מזה. אתם אומרים ערבי, כאילו ערבים זה דבר רע. תירגעו, פרופורציות, בסדר? אני רוצה להזכיר לכם שעוד ב-2017 וגם בתחילת 18 כשנולדו כתבי האישום, לא ברמה הפרסונלית נגד נתניהו, אני עדיין מקווה, אגב, לא בשבילו, אלא בשבילנו, שהוא יצא זכאי במשפט שלו, כי המדינה לא תעמוד במציאות שבה הוא יישב מאחורי סורג ובריח, מכיסא ראש הממשלה. הוא לא יישב מאחורי סורג אמרתי, ובריח. אמרתי, אני מתפלל. אה, תתפלל, הוא לא יישב. אני מתפלל שהוא יצא זכאי. אני מאמר שאלה שתופרים אותו אולי ישבו. אני קודם. מסביר לך, בוא, אני בוא, מתפלל. בוא, בוא, אתה יודע. תן לי, סיפור, תן לדבר, שאלת שאלה, בוא, אתם רוצים תשובה, לא? אני מזכיר לך שהייתה לי ביקורת. לא, הוא שאל אותו, הוא אמר לי שלפני שנה הייתי מלא בגינונים, תן לי לעזור לך, כנראה אתה התקשת בלהבין את השאלה. אז אני אעזור לך. אני תמיד אמרתי את מה שאני חושב. הייתה לי ביקורת על הפינוי של המונה. הייתה לי ביקורת על הרצון לחלק את ירושלים. הייתה לי ביקורת על נתיב האבות. הייתה לי ביקורת על המסתננים בדרום תל אביב שלא מגרשים אותם. יש לי עדיין ביקורת על הפרוטקשן שמשלמים לחמאס. אותם דברים שאמרתי כל הזמן, אני עובר גם היום ואומר גם היום. אגב, אלה אותם דברים שבגינם לא נבחרתי. וזה בסדר, אני מקבל את זה. זה מה שהציבור הליכודי רצה, וזה מה שהוא קיבל. עדיין קיבלתי למעלה ב-16,000 קולות בתוך הליכוד. זאת אומרת שיש עדיין אנשים שמתחברים לדבר הזה. להגיד לך... בן גביר קיבל יותר. לא, בתוך הליכוד הוא מעולם לא התמודד, תדייק. לא, בסדר. עכשיו רגע, רגע, רגע. אבל רגע, רגע, רגע. בועז, משפט אחרון בהקשר הזה. בבחירות קיבלת 4,000 קולות. דווקא היום הייתה לי שיחה עם חבר קרוב. חבר מרכז ליכוד מהצפון, שאמר לי, אורן, בוא תתחיל להגיד, היי דה ביבי, היי דה ביבי, ויאללה, הכל יעבור. אמרתי לו, אני לא מסוגל, כי הסיפור הוא לא, כן ביבי או לא. הייתה מדינה לפנינו, והייתה מדינה אחרינו. אורן, אף אחד לא מבקש כשיש עוולות חברתיות, היי דה ביבי, מי מבקש? כשיש עוולות חברתיות ואידיאולוגיות, אבל אתה לא יכול להגיד שהכל רע. אני אסביר לך, אני לא אומר שהכל רע. אבל אני לא אומר שהכל רע. צריך לדייק, אני לא אומר שהכל רע. אבל כשרע, אני אומר שרע. בוא נסכם את זה במשפט אחד. יש מעל 2 מיליון שחולקים עליך, אלא מספיק. לא בטוח. ביתר מהשמאל. אני חושב שאתה טועה. גם אני הצבעתי ליכוד בבחירות האחרונות. אורן, עדת לבחירות. גם אני הצבעתי ליכוד בבחירות האחרונות. גם אני עזרתי לליכוד לקבל עזרה. ולקבל עוד קולות. בין זה לבין הרצון שכל מי שחולק על הדרך הוא בוגד, הוא שמאלן, זה סחריר בגרוש, חלס עם המשחקים, זה יכול לעבוד על הרבה מאוד אנשים, לא עליי.
אורן, שורה תחתונה. השורה התחתונה היא פשוטה. הלכת לבחירות. אתה ממשיך להגיד בשידור. אורן, די. אורן, אבל שמענו. אורן, שורה תחתונה, הלכת לבחירות. לא רלוונטי. אני זה לא... הלכת לבחירות. יורם, זה לא רלוונטי. תראה איך אתה מתנהג. אתה לא מאפשר להוציא משפט שלא מוצא. אבל לא רלוונטי, אבל תן לו לדבר. לא רלוונטי. לא אתה. הלכת לבחירות. אתה לא תקווה, כי אני לא צריך להצביע בשביל. הלכת לבחירות, ו4.5 מיליון מצביעים, קיבלת 4,000 קולות. אני אענה לך, זה לא רלוונטי, זה לא קשור, לא בגלל הקולות שקיבלתי, לא גירשו את המסתננים. טוב, בוא, אני רק רוצה להתקן אתכם, חברים, די. ולא בגלל הקולות, משלמים פרוטקשן לחמאס. תן לנו לעשות תוכנית, די, חלאס לשים השטויות האלה. טוב, בהמשך לאישור ראש הממשלה, אני רק מתקן אתכם בימין נתניהו לסייע הומניטרית ורפואית ללבנון. הנחה ראש הממשלה את ראש המל"ל מאיר בן שבת לשוחח עם שליח האו"ם. כדי לברר במה ישראל יכולה עוד לסייע ללבנון. יש שם מעל 50 הרוגים פיצוץ, שבהתחלה יחסו אותו לישראל. אני לא יודע גם למה כל העזרה הזו שצריך לה, אני לא יודע מה לבנונים עוזרים לנו, אבל זו דעתי האישית בעניין הזה. בואו נדבר רגע ממש, ממש לפני סיום, על כל האירועים שמתרחשים בעולם, הסיפור של איראן, הסיפור של חיזבאללה בצפון. מערכת הביטחונית שלנו מאוד עסוקה. על פי פרסומים זרים, וחלק מה שמותר להגיד שהם אומרים כאן. בהחלט, גם כאן נתניהו מוביל, החל מכניסתו למעון ראש הממשלה בשנת תשס"ט 2009 למניין האקום, מדיניות נחושה למנוע מאיראן נשק גרעיני, א', והצליח להביא את ארצות הברית למהפך של 180 מעלות בעניין הזה, ראה, העיצומים שהאיומים והנוראים מבחינת איראן שמטיל עליה נשיא ארצות הברית מחד, הוא מידך כמשלים למנוע כל אפשרות איראנית לפתוח חזית נגד ישראל מהגבול הסורי. שני הדברים נעשים בהצלחה מדהימה כתוצאה ממהלכים מדיניים יוצאים מגדר הרגיל, וזה אחת הסיבות, לא היחידה, שנתניהו בבחירות האחרונות קיבל יותר קולות מכל מנהיג מפלגה מקום המדינה. 1,350,000 קולות ישירות, 2.4 מיליון ישירות ובעקיפין באמצעות מפלגות שהכריזו לפני הבחירות שילכו לקואליציה אך ורק בראשות נתניהו. טוב, אני רוצה רגע, שנייה. אני רוצה רגע לעשות רגע ניתוח לנושא הזה, ככל שאני חושב עליו, על ההודעה הזאת של הממשלה, של ראש הממשלה, ההנחיה הזאת, לתת סיוע שם ללבנונים. בואו נעשה רגע מחשבה. האם יש פה ההיגיון הזה להראות ללבנונים, תראו, אנחנו באים לעזור על מה שחיזבאללה דופקים אתכם. הרי זה מחסן נשק שם שהתפוצץ. כל הדברים האלה, האם זה בא משם? בהחלט אני חושב שזה אפשרי, אבל לדעתי נתניהו מציע את ההצעה הזאת כדי להיראות אומני ובעל רצון לסייע אפילו לאויבים, אבל בידיעה ברורה שהלבנונים ידחו את ההצעה. יש פה משהו יותר עמוק. ראשית, צריך להגיד שפה גדול לנתניהו בעניין הביטחוני. ישבתי בוועדת חוץ וביטחון 4 שנים בכנסת. יש דברים שאי אפשר לדבר עליהם, אבל אם יש משהו שאי אפשר לקחת ממנו, זה בהקשר הזה את הפעילות שהוא עשה. זה שלו ומה ששלו שלו. לעניין של לבנון, ההחלטה להציע להם עזרה נובעת בראש ובראשונה מהעובדה הבסיסית שבסוריה וגם בלבנון ובמדינות ערב נוספות מהבוקר עד הלילה מלידה ועד יום אותם מספרים על האויב הציוני. וכשנתניהו בא ומציע בשם מדינת ישראל סיוע הומניטרי, ולא בראשונה, צריך לזכור את בית חולים השדה שהוקם לאופוזיציה ולפצועים הסורים, צריך לזכור פעולה ופעולות של חילוץ והצלה במדינות רחוקות, גם כאלה שעד היום לא מדברים עליהם, וגם העזרה הזו זה בסוף לבוא לאזרח הפשוט, בסוף התהליך, זה שמקבל על הראש מהבוקר עד הלילה מחיזבאללה ומארגונים אחרים, וגם מהממשלה שלו עצמו, להבין שהאויב הציוני במרכאות הוא לא כמו שמוכרים לו, שהסיפור הוא אחר לגמרי, וכן, גם לסירוב הלבנוני, למלכוד, זה ממש מלכוד שנתניהו יוצר לממשלת לבנון, יש משקל גם מול העולם כולו וגם מול הלבנונים עצמם. נראה לאן זה יתגלגל, תרשה לי להניח שהם לא ירצו את הסיוע שלנו, אבל הצרה היא שלהם ושיהיה להם בהצלחה. טוב, אורן חזן, תודה רבה. בשמחה. שפטל, תודה גם רבה. לך ותודה לאורן חזן. ובשרות טובות לעם ישראל, זה מה שחשוב. אגיטה פסוירס, כמו שאומרים ביידיש. אגיטה פסוירס, טויבס. אמרתי טוב?
כן, אגיד, לא, לא, אגיד איזה הטובה. טוי וס בסורס. זה כמו להגיד, כמו להגיד ביידיש, אומרים מים אחרונים וסר. העיקר... מים אחרונים מים. לא, אחרונים וסר, לא מים אחרונים וסר. העיקר, העיקר... בסוף צריך לשמור על המדינה. זהו, עד כאן, חברים, מגני ישוע בתל אביב, ומתל אביב לירושלים, בירתנו שלמה, למבזק החדשות. יונתן, ערב טוב. ערב טוב, בועז. מה שלומכם שם? אנחנו בסדר, אתה יודע, אווירת תל אביב כזאת, אבל בסדר. נשמע שכל אחד מאגף את השני מימין. מי ניצח בסוף? אני. אתה, יפה מאוד.